היום זה היורצייט של אברהם בן אסתר, והלימוד של היום זה היה לעילוי נשמת אברהם בן אסתר, וסיום המסכתה גם כן הוספנו אותו לתוך הסיום המסכתה, וגם כן סיום של סדר קודשים. אבל יש שלושה אברהם שאנחנו למדנו. יש אברהם בן אסתר, יש אברהם בן אברהם אברהם בן סימון בן אסתר ואברהם בן ציבור, שלושה אברהם, ושלושתם אותו הדבר בדבר אחד. שלושתם לפני 60-70 שנה בניו יורק היה מדבר, רוב הקהילה היה מחלל שבת. לפני 50-60 שנה רוב הקהילה במדריד היה שומם. היה בית כנסת אחד, 3,000 יהודים בית כנסת אחד, והיה בקושי מניין של שומרי שבת. בקושי. היה, זה אנשים שהיו מטלטלים או נוסעים באוטו, אבל זה לא, אבל נסעו ל... אבל בספרד היה, לא היה מניין, כמעט לא היה מניין של שומרי שבת. ולא רק זה, לא היה שום יהדות, היה מקום אחד של, של בשר, וגם כן היה חצי זמן בשביתה כיוון שאף אחד לא קנה. ולאט לאט בנו. ולא רק לאט לאט, כל שלושתם היו במקום שלא היה. ואחר כך, אחר כך הם עשו מהפכה. אבל מהפכה זה לא בא כמו בדרום אמריקה, שבאים גנרלים והופכים את המדינה, או כמו בכל מקום איפה שהוא. מהפכה שזה קיים, זה בא לאט לאט מהשורש. בספרד היום, אף אחד בספרד לא יגיד שאלברטו היה הגיבור. למה? כיוון שהמהפכה היה לאט לאט. הם נותנים את הזכות הזה להרב, או לרב השני, או ל... אבל זה לא, לא, לא נכון. הבעל הבית זה הכלי לעשות את המהפכה. היה גרים שם 110, היה הרב ושלושה אחים. הרב זה ארבע, כן? הרב משלמים לו משכורת להיות שומר שבת, ובמקרה היה שלושה אחים שהם היו שומרי שבת. אז זה ארבע. צריכים עוד שישה, את הקצב, את השמש, והבעל קורא, וזה עוד שני אנשים היו שומרי שבת. אבל אם אדם לא מתייאש, רוב האנשים מתי שרואים בעיה, בורחים מהבעיות. לא מתמודדים עם הבעיות. הם ישבו והתמודדו. אברהם, בן סימבול, אלפרד סאטן, הוא בנה בית כנסת, הוא עבר לשכונה חדשה. ומי הלך לשכונה החדשה? כל מי שרצה להיות מחלל שבת. האנשים שהיו שומרי שבת הלכו למקום איפה שהיה בית כנסת, כל הרבנים, והוא נכנס למקום חדש. לגמרי. התחילו לקנות בתים וזה וזה וזה, והוא הלך לגור שם. הוא לא ברח. זה בעל הבית, זה לא רב ממדרש ספרדי. זה בעל הבית. הוא עבר לשכונה הזאת ובנה בית כנסת. ואצלו בבית כנסת לא היה מניין של שומרי שבת. עד שלאט לאט בנה. היה אברהם ניסים, בן אסתר,
הוא היה מהעשירים. וגם הוא לא היה שומר שבת. לא, הוא חזר בתשובה. ואז הוא לא היה. אבל הוא הסתכל מה היה יותר חשוב לעם ישראל מהיהדות. ומשם השתמש בכל הצדקה שלו או לקהילה או לתורה. אדם שלא דתי, אדם שלא דתי, אלפרד סאטן היה דתי, אבל אברהם ניסים לא, ופחותה לא הלך לא לאוניברסיטה, לא לקרן קיימת, לא לאהלן וסהלן, הלך אך ורק שתי דברים, או לבית הכנסת, לבנות בקהילה, בית ספר, בית כנסת, או לבנות ישיבות פה בארץ. זה היה כל הכסף שלהם. זה אנשים שיודעים לבנות. אברהם בן אסתר, שאני מכיר אותו אישית, אחד, הוא היה יושב ליד מואיס ופנחס, ובשקט כל יום צ'ק צ'ק עותר עצים, כל יום עותר, ואתה רואה את ההצלחה שבנו עוד 4-5 בתי כנסיות, ובנו כולל, בנו, מביאים אנשים להשפיע, ומי מקבל את כל ה... קרדיט, אני אגיד קרדיט, את כל הכבוד, כל הזכויות וכל הכבוד, הרב הזה הוא הרב הזה הוא הרב הזה הוא הרב הזה. ובאמת מי מגיע לו את הזה? את האדם שלא נכנע מההתחלה ותמיד עשה לאט לאט לאט. וכל שלושתם היה אותו עמידה, וכל שלושתם בנו קהילות לתפארת. היום אם אתה תלך למדריד, פעם היית הולך למדריד, לא היה מסעדה. הקצב היה פתוח פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, למה? לא בגלל שאף אחד לא היה קונה. אז היום אתה הולך למדריד, איפה שאתה גר במדריד, אין בית כנסת רחוק ממך. אין. אתה הולך למדריד, יש להם שלושה מסעדות, אולי יותר. היום. אתה הולך למדריד, ואיפה זה התחיל? על הראשונים שלא נכנעו. ואתה יכול ללכת לקהילות, קהילות, איפה שהתמוטטו, בגלל שלא היה להם מישהו שאכפת לו. אני יכול לתת, אני סובבתי את העולם קצת. אני רואה קהילה, אם יש כמה אנשים שאכפת להם, העתיד שלהם זה זוהר. אם אתה מוצא בית כנסת שלא אכפת לאנשים, רק שיהיה מישהו שיתפלל. פעם הייתי בית כנסת אחד, איפה ששלחנו רב, הוא היה מרוויח הרבה כסף. אז הבעל הבית היה פרסי. אז הוא אומר, בשביל מה אנחנו נותנים 150 אלף דולר? למה אנחנו נותנים 150 אלף דולר? מה הרב עושה? להתפלל? גם אני מתפלל, אני לא לוקח. אתה מבין? אז אם יש לך אנשים שלא אכפת להם, אז אין עתיד. אבל אם יש כמה אנשים בכל מקום שאכפת להם, וזו העבודה שלכם, שתעשה אנשים שיהיה אכפת להם. זה שהם לא דתיים, זה לא נורא. אין לה הקדוש ברוך הוא, אף אחד לא רוצה לתת שום דבר להקדוש ברוך הוא. הם חושבים, אנחנו צריכים להחזיר אותם בתשובה. לא, אנחנו צריכים לתת להם אור ואת ההחלטה לחזור בתשובה. וזה מה שהראשונים עושים. זה מה שהראשונים עושים. תאמין לי, אתם לא הייתם אוכלים את השחיטה של הרמב"ם. למה? כיוון שאין את החומרה הזה, אין את החומרה הזה, אין את החומרה הזה.
אנחנו עבר הראשונים, אף על פי שאין, אז גם כן פה יש. היה, לפני שנגיד קדיש, היה אישה בברזיל, וגם בעלה, אבא בשלום היה אברהם, גברת דולינגר. אתה מכיר, לא אומר. והיא בריאו. היא עשתה המהפכה של כל ברזיל. היא שלחה אנשים לכל עיר ועיר. והיא לא הייתה מכסה את הראש. ולא הייתה לבושה עד פה. מה אתה אומר על זה? זה הקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא הדן. לא אנחנו. אבל אנחנו צריכים לראות מי נותן את הרוח. מי שנותן את הרוח הוא האדם שמקבל את כל הקרדיט. מי שנותן את הרוח זה האדם שמקבל את כל הזמן. שיהיה נשמתם צוררה בצור החיים. הרב סרויה יגיד את החשקבה. הוא עוד מעט יוצא לברזיל, אז זה הדבר, איפה שהוא בא, זה הדבר הכי חשוב. יגיד את החשקבה. ורחם על כל בריאותיו, הוא יחוס ויחמול ורחם על נפש, רוח ונשמה של אברהם בן אסתר, אברהם בן אסתר, אבי אברהם בן סימבול, אברהם בן סימבול ואברהם ניסים בן אסתר, ואברהם בן ניסים בן אסתר, בן אסתר, רוח אדוני איתנם בגן עדן בכלל, ותוך שאר קומי ישראל, וכן יהי רצון ונאמר, אמן.